טוב, שלום, היי, שומעים אותי? כן. אהלן, אני שוהם סכנה מנלה, אני אקרא לכם שירים ונגן בכלים שהבאתי מהבית. כאילו, למה אני מדבר עכשיו ככה? כן, אני כאילו... השירים הם לא מתאימים לילדים, כאילו, בהגדרה, כי יש בהם כללות. זהו, יש פה הרבה ילדים פשוט, אז אני אומר לכם מין כזה... לא יודע, אני בתור ילד ממש אהבתי להיות חשוף לתרבות שהיא לא התאימה לגילי, וחלק מהילדים וההורים שלהם לא אוהבים, אז כאילו תחשבו מה בא לכם, ואם לא בא לכם לשמוע כללות, אז תיכנסו פנימה, נכון? זהו, זה לא נורא כללות, לא יודע, לא יודע, לא רוצה להגיד... יש מרחב בטוח בפנים. בשירותים. לא, לא, בסדר גמור, אתה יכול להגיד את זה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. תודה, תודה שהגעתם. עוד משהו קטן, אני אגיד שאנחנו מוכרים קצת חוברות. אם אתן רוצות לקנות, זה שמה כזה בעשרה שקלים. זהו, זה 11 שואלים. לא, רגע, אני צריך אבל כאילו יותר שקט אפילו, סליחה, זה חצר עם הרבה אנשים. שלוש שואלים. שואל הכזבים רודף אחר שואל התמיד, הרודף אחר שואל. שואל המדבר רודף אחר שואל הפחדים, הרודף אחר שואל. שואל הבשמים רודף אחר שואל מיקומים, הרודף אחר שואל. שואל הנבירות נובר, לעומתו שואל הדבקים, לעומתם שואל העמקים. נבר ועמק מסתדרים טוב, דבק ועמק מסתדרים טוב. שואל המדידות מודד, לצידו שואל המעשים, מולם שואל הפחדים. מדד ופחד, שילוב מעניין, מעש ומדד, בלגן ומדון. שואל הצבים מצביע על שואל הדבקים, ביניהם שנאה יוקדת, ביניהם שנאת צבים. שואל הכזבים והנבירות, שואל הדבקים ושואל התמיד, מוכלים בשואל העמקים בכל נקודה. שואל המעשים, שואל הפחדים, שואל המדבר, סך הכל ארבע צול, סחם שואל המדידות. תודה רבה, אמר שואל הצבים, באיטיותם האופיינית של הצבים. בשמים ומיקומים זה אותו שואל, וממילא גם שניהם מוכלים בשואל העמקים. שואל הכזבים רודף אחר שואל התמיד, הרודף אחר שואל. שואל הנרדפות, נפרדות העמקים מעצמם, נפרדות הבשמים ממקומם, נפרדות הדבק מהצו, נפרדות הדבק מהצו. שמונה שואלים. אין סוף שואלים מחסרים את עצמם משמונה שואלים. ואז איפה הם? Thank you.
ששת השואלים. אוטיס, היבריס, גדי, דרמיס, קיריל, אפי, יחד ששת השואלים. גדי, דרמיס, גדי, דרמיס, גדי, ניסו הפדגוגים להפריד. אפי, קיריל, אפי, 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 מאזן של מערך היחסים. גדי, דרמיס, אפי, קיריל, אוטיס, החמש אוהבים סוסים. אוטיס, היבריס, קיריל, שלושתם, כל אחד נודע על מעשיו הטובים. גדי, דרמיס, אפי, גם כן, כל אחד נודע על מעשיו הטובים. קיריל, אוטיס, קיריל, אוטיס, קיריל, צעק לחוץ, אחת ההורים. אחת, שתיים, חמש, שש, הם מייצגים שואלים נוכחים. שלוש, ארבע, קיריל, אוטיס, איפה אתם צועקים דוממים? קיריל, אוטיס, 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 כל אדמה וגם כל הדמים. למה חרה לך ולמה נפלו, קיריל, קיריל, אימא, הלא אם תטיב וגם אם לא תטיב, קיריל, אימא, אימא, קיריל, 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 אם מבקשת סליחה, קיריל, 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 סליחה, קיריל, סליחה, קיריל, קיריל, איפה אתה, אוטיס, קיריל, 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 גם אפי צעק, אוטיס, קיריל, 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 גם גדי צעק, אוטיס, קיריל, קיריל, קיריל צועק, אוטיס, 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 קיריל. טוב, שירים חביבים. איפה הקללות? איפה הקללות? מעכשיו בכל שיר יש לפחות משפט אחד שאסור להגיד. תומס המוקיון המוזהב, ושוב כל הכפר אחריו. אוי שזה רק תומס זעיר ושובב, שאנסו את אשת הוריו. לרשת יגון מעורב, בשמחת נעורים מערב. קרב אחר קרב זהו תומס שלנו, עוקץ וחומק כהקרב. ושנים גם בילה ביודפת, שמע רק ביעילות מרודפיו. עד שבוקר אפל הוא שמע, הוא שמע פור נופל והופלל על אוהבל כפיו. נזעק על רגליו הדקיקות שכשלו בעומדן מדרגות, ותלו את תומס על דיווח של מס, ואחר כך נגנו להקות. כל הכפר בעקבותיי ואצלי הדגל, איך אוכל להיחלץ, לץ זקוק לנס. אולי אתחיל מההתחלה, סתם למה. הקץ הגיע, נאמר רק שהדגל חשוב לכפר. הדולר נפל מתחת לשתיים, והדגל התנוסס בגאון, הדגל התנוסס בגאון עד שאני החלטתי לפשוע. עד שמכלל, רוב השירים עכשיו על רצח. הרג. עד שמיכל תחליט מה לחלוט, אפשר לחלוט. הטה פושר כבר ויצאנו לחלט. ואז מיכל רצחה את כל מי שנקרא בדרכה במשך שנה. מדובר ב10,000 אנשים, רבים מהם תמימים. חלקם בסקיקים חמימים מרצחה, חלקם בשנתם החמימה. סרט אירוטי בכיכובו של פברוטי שורף את האקרנים. הוא מוכר בשר, הוא מזיין ושר. פברוטי. הפרטנרית שלו בריאה, מנומנמת, פיקנטית. באקראי הוא מזיין אותה בקנטרי. במערכת הקריזה משמיעים פברוטי לייב בלנינגרד. ואחרי זה הן אוכלות ברד. סגור. זה היה, כן. חקירה מיוחדת הוציאה הרשעה מפחידה. הורשע הפושע בפורשה הקטנה. איך ידעתם שזה אני? שאל וקרץ. כי בכלל זה לא הוא עשה. הפורשה לא הייתה שלו. הוא עכשיו באמזונס, אוכל פולי טריאקי. הוא סועד ליבו ואת הוריו הגריאטרים. ידידיו והוא שותים דקירי בקנטרי. ואז הוא צריך להכיל את אבא שלו בארטיק. ואז אמא שלו מסמנת עם הראש, היא עשתה קאקי. הפשע המחריד הוקלד באופן שונה, מעולם לא בוצע, סבתו נרצחה, תיזהרו, דחוף, דחוף. גבולי. בונה, מצאתם את הכלב שחיפשתם? לא, לא מצאנו, אבל אנחנו יודעים שפשעת. אוקיי, ואם הכלב יסתדר, החלטנו לוותר, אבל שומע, נסגיר אותך. נוי להסביר מה חשבתי בזמן. אני רוצה להבהיר את התנהלותי ואותן. הגרסה שלי תינתן בצורה נהירה. יש לי הליכון בבית שמוצא למחירה.
הם נהיים יותר פחות עם הקשרים. מצצת כבר את שד הפשטן, סליחה, מצצת כבר את שד הפשטן הפתיין מהכנל? לא, אבל טרפתי ארטיק טבעי בטעם הנעל, שהיה פחות טעים, אבל יותר רך, מיצי וצורני. התפרצתי אני ואמרתי מצרי, ועל כך מצר אני. אני אספר לך על כוח הכבידה, מוכנה? 3, 2, 1. כוח הכבידה הוא כוח חזק. הוא מחליט על הרבה מאוד דברים בשבילך ואין טעם להילחם פה. זה שדברים נמשכים חזק לרצפה ושסבא שלך רוצח. הנה אחד רציני. לא יכולתי לקנות לה את השוקובו ובגלל זה היא סיימה איתי את הקשר. אנדרטות הוקמו ביום ההוא והיה חשבן והיה אביך וחישורי דשא. ובסוף בגלל מחסור בכוח קנייה היא מסיימת את מה שבנינו אחרי שנהרס הקודם קשה ולפני זה דבר ואחרי זה שקר ואחרי זה שקר. ימים כל כך מיוחדים התווספו אלינו השבוע. יום 9, יום 50, יום הבלון, יום נחמדים. וכולם הגיחו כיזמים צעירים עמידים. יום 60 אמר, אני רוצה לשמר את הימים המוקדמים. ליום 9, 3 מוקדים. יום הבלון שלה מוקשים. השיליה של יום נחמדים ריפאה פושעים מוקשים. היא הפשירה אותם עם האדם החם. וכשגופם הרגיש נעים, היא סלחה לעצמה. ולא שפתה יותר את זה שהיא מופקרת ומגושמת. מהחודש שלנו הוחסרו שבועיים מהאמצע, ודווקא לפני ואחרי החלטנו לעשות קמפינג. אף אחד לא פצה פיו לדבר עבירה, ולטהר את האווירה היה אבסורדי, וזיו ביוקללי מנגן את האקורדים. מה נעים העלומים בשבועות נעלמים? סתם, זה מזכיר זין וחרה וזונות מתונפות. לא, לא נכון. האמת רוצה להתגלות. אלוהים שרוי בדברים הקטנים המושרים, למשל דנמרק, למשל עדשים מושחרים. ועם שחר סיימנו את הקמפינג הראשון. אחריו נעלמו שבועיים רצופים כאמור. ובשבוע האחרון היינו בלונה גל, אחרי זה במבשרת, אחר כך פיקניק, אחרי זה יום סרט. קצת הקטעה. אוקיי. עוז לתמורה לאימא של אישי, רשת המורות. מורת את עצבים ביושרה נעדר הפשרות. חרב פיפיות בידה הקטנה ובידה השנייה משמרות. עוז לתמורה לאימא של אישי. חוץ ממשהו אחד קטן בעייתי. שאישי בשישי הקרוב הולך לגלות. והו הו הו הוא הולך לצעוק ואז לגלות. הוא חושב עכשיו לקנות אדמה בפורטוגל. ומי יציל אותו עכשיו? אסב? חוסב? חשבן? אולי דווקא אף לא אחד? הנגריה שלי כל כך מצוידת. נתכנן לך מטבח קדימה למלאכה. רגע, שכחתי בבית את כל הציוד. בנגריה אין לי כלום, אולי מדפסת. אז תדעת מה, בואי נדפיס את מה שאת צריכה. אי אפשר להדפיס את זה? אז למה באת לכאן? את רוצה אננס משומר בתוך הזין שלך? עכשיו התחלתי להיות מאוסס האמת. וזה כבר כל כך רחוק מאיפה שיכולנו להיות. אני מובס. עוד כמה דקות המטבח שלך מודפס. שכחתי לנגן בכלים שסחבתי ושמתי בבגאז'. אז עוד 5 שירים. כן, כן, אמיה מספר 14. שימי את זה בתוך הגומה שנחפרה. מזגנים, ווליד, קמח קוסמינות, מזגין איידס, איידס, רפוי, מתונף. אוריגמי מתוק, מוזלף בוסם. הטעם לא נהיה מר מהבוסם.
עכשיו אני חיה, יש פה גם אנשים? עכשיו אני חיה בזמן שאני גומרת עליך מאוד מאוד חזק. אני לא מקזזת עכשיו לא ספרות ולא דבר. השוטר שאותי עזק, עזם, עזב, עזב, שוד ושבר. אידי אמין. אידי אמין וחברו האמיני, הקסטבל, הקסטבל, תאמיני לי, נדרס בפיגוע דריסה מאוד מאוד שולי. לא סוכר בחדשות, ולא נשפט בחוצות אשדוד מאוד מאוד. לא נטבל ברשתות ולא נשדד, מומסות מומסות היטב בחלב. טבול עד הסוף בחלב, לא יכול לנשום או להגיח. לא יכול להוציא צליל, נעול בבריח. זה עוד שני שירים, אני פשוט לא רציתי לעשות פאוזה. לא, רציתי לעשות את הפאוזה עכשיו ולא עוד, לא בין השתי שירים. כל הגוף ניאור בבת אחת, אור, אור, אור. שריפה מדויקת של חדר השינה באור יום. הספרייה בערה בערות חיה כל כך חיננית ומדופנת. המזות המתנדף התנפץ אצלך בתוך הוריד קור, קור. מאז תהליך האיור הכל מאוד מאוד השתנה, המהפכה החקלאית שיבשה הכל השובבה. ב-12 השנה האחרונות לעומת זאת הכל נהיה סופר זורם, כליל כזה, רוח טובה ופייסלים, בין אדם לחברו, סויה, תפנד, מוזיקה זורמת רצח, אווירה טובה. זרמים כל כך עדינים לטפו שטפו לאט. רשמים חושיים, זעירים, פיצחו את גופך הקטן, לאט, לאט. נשימה הזינה, נשימה הזינה, אנרגיית פריחה ממותקת, מעט. שריפה אדירה התלקחה וחובטה מהר בנחישות שקטה, קטנטנה. לא היה ריח שרוף, הפיח נודף בקצב טבעי דרך ארובת שיש. דרך הארובה יוצא פריסקופ, שבימים יפים רואה גם את שוויץ.
אני צריך אלף. חשבתי לוותר עליהם, אבל אני כן. זה חלילית בס. זה ממש... קניתי ממש לאחרונה, אני ממש אוהב אותו. זה עולה 1,000 שקל. טוב, זה מחזור שירים חדש בשם סארי, שזה השם של אחותי. הוא אינטימי כזה, יותר מהשירים האחרים. סארי ואני מטיילות בסלון, לפתע מוצאות חתיכת הגרטל. האם זה קלון, סארי? האם? לא, עונה סארי, קולון. בן 3 קראתי את השלט במעון, הכריחו אותי כל יום לישון צהריים, לאכול מרק של סלק למרות שהתנגדתי. הכרתי את צחי המגעיל והשתנתי. סארי ממציאה לי משחק מסוכן בדרך חזרה מהגן. כל תדמיין יקרה במציאות וככה נגיע בזמן. מאז ברצף שיחקתי 30 של שנים משחק במשחק. ניסו לא נשחק, טרם מוחש. נמשך, נחשק, נחשק. בגן לימדה אותי אחותי הנדסה, חשבון, מדעי הקרנף. וגם היה לה את לקי הארנב. והייתה מסיעה אותי בגיגית טורקיז פנטסטית ברחבי הבית. וכנראה היה לה קצת מבטא אמריקאי. אחותי עזרה לי כדי לא נהניתי במסגרות. הייתי אפרוח נגרס נאנס במשטרות. וזה לא הפסיק לקרות. הם שרפו לי את הגוף הקטן באוקטן. בגן. ואז הגעתי לכיתה א' ומסתבר ששם העינויים מתפתחים. לפעמים נזכר בריח של הגבינה כשיוצא קי מהפתחים. סדום במוסד הנחלולי שהיה מסדרונות וחללים. דום בסד בחצר ובמשרד המנהל ולא היה לי כיף עם הילדים. לא ידעתי להבריז כי אמא שלי הייתה רוסייה. לפעמים מהחלון ראיתי דוכיפת. עינוי אפור בכל שעות האור, 90 ימים בעונה. כפול 4, כפול 12, כפול היעדר השכינה. הפירות הזעירים שליקטתי בידיים קטנות, חלשות, הפירות של האקליפטוס המיוחד, שהניב פירות מיוחדים. לפחות למדתי כמה דברים בחטיבת הביניים אפק, כמו שדווקא כשהכי כואב אף אחד לא יעזור לי וטעם אפרסק. אהבתי שחילקו את הסבל לשלוש ושלוש, ובתיכון היה קפיטריה והיה אפשר לקנות. בזין היה מביך ולא ידעתי איך לסנות, בחטא יצא לשפיך וכבר היה מותר לסנוע. בתת אמרו ביוד אתה בוחר את מה ללמוד, ביוד נולדתי שוב וכבר למדתי איך לחמוק. אחר כך רק לסלוד, לשרוד, לפרוט ולהקליד, ולהגליד כמה שאפשר, רק להגליד ולהגיד. כל הזמן הזה היה גם אוטוגלידה, ועם כסף נקנתה הבית הגלידה. חשוב לזכור שלא הכל היה לסבול, אני וסארי גם אכלנו יחד גלידה. עוד לא שמעו אנתרופוסופיה בקריות, וראואל ידע ממש יפה לרקוד. ובלילות בחדשות יחדיו צופות ומתחדשות ולא היה לאף אחד עוד פלאפון. לאחותי היה גם אוסף אבנים, ובדיוק פייט קלאב אז יצא לאקרנים. אמריקנים הסתובבנו בקריון והתרגשנו ורכשנו גם סלעים משקרנים. התאהבתי אז במשה הקטנה, שאהבה בכלל את אנדרי האנטנה. התביישתי וחזרתי למטרנה הדשנה, עד שנה המשכתי לאכול מטרנה. ובבוקר שאחרי הרגשתי רע,
ויומיים שאחר כך לא עבר, ומשפחה היה הסוג של הרופא מהעבר שהתרשם וגם רשם שזה ערע. שרי קיוותה להתגייס, אבל הם לא נתנו לה פרופיל. היא ניסתה להתנדב ללא הועיל. אני חושב שזה פגע לה בערכה העצמית. הכוח של השטן מצמית. על החוויה שלי בצבא אני עדיין לא יכול לכתוב. זה יותר רע מכל הדברים. אני רוצה למות. באוטו גלידה קנינו ארטיק טוט. Mm-hmm.
שיר אחרון? זהו, נגמר.